טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם. השבוע נערכה הפגנה של הימין הכלכלי נגד ההסתדרות. איומי השביתה של ההסתדרות בעיצומו של המשבר הכלכלי הגדול הזה היו אולי התמריץ. הסיבה העיקרית היא ההתנהלות המאפיונרית שאתם מכירים, ואם לא, התחלתם להכיר בתוכנית הקודמת, ואני מניח שתכירו גם בהמשך בתוכניות הבאות. הגיעו כ-500 איש להפגנה, שזה המון אגב להפגנה ראשונה. איזה ערוץ טלוויזיה אתם חושבים הגיע לשם? היינו לבד. אם זה לא נגד ביבי, זה לא מעניין את התקשורת. אם זה נגד ההסתדרות, זה אפילו מפחיד אותם. למה להסתבך ובשביל מה? בשביל מי? בשביל הימין הכלכלי? הגיעו 3 חברי כנסת לדבר בהפגנה וגם להתראיין בעמדה שהייתה לנו שם. אחד מהם היה חבר כנסת עמית הלוי מהליכוד. שאלתי אותו, תגיד, כשיעלה חוק נגד ההסתדרות בכנסת, האם אתה מתחייב להצביע בעד החוק? אז הוא התחיל לדבר איתי על מהות הקואליציה. כן או לא התעקשתי, הוא לא ענה. אז למה באת להפגנה? תראו, כשכחלון רצה להעביר רפורמה בחשמל, שהטיבה בעיקר עם חברת חשמל ועם ועד עובדי היד על השלטר, כל ממשלת הימין הצביעה בעד הרפורמה ההזויה הזאת. כולל חברי הכנסת הליברליים בליכוד, כולל חברי הבית היהודי וימינה, כולל כולם. אז למי אתם מספרים סיפורים? תבינו, מעולם לא הייתה קואליציה נטולת תירוצים. בכל קואליציה היו תירוצים מצוינים, למה לא לעשות את העבודה הקשה שלשמה בחרנו בהם? בפברואר 2018 נהרג סמל ראשון אשטו תספו בתאונת דרכים. דיברנו עליו בערוץ אז. נתנו לו את הצלה שלנו בתוכנית. במחברת שלו הוא כתב, כדי להצליח בחיים, אני חייב להיות תמיד יותר חזק מהתירוץ שלי. אגב, זה לא רק בכלכלה, זה לא רק מול ההסתדרות, זה גם מול המערכת המשפטית, מול מנדלבליט ושי ניצן וכל השאר. אותם תירוצים תמיד בדיוק. מארגני הפגנות יקרים, אני רוצה לפנות אליכם. חברי כנסת רוצים לבוא ולנום, תדרשו מהם מראש מחויבות פומבית להצביע בעד מה שהם באים לנאום עליו, בלי תירוצים. וכשאתם שופטים אותם, אל תאמינו למילים, אל תאמינו להבטחות, רק מעשים. אדוני, כשהיית בקואליציה, איך הצבעת? זה הכל. אנחנו מארחים בפתיחה שני חבר'ה מאוד נחמדים שכבר היו בתוכנית ואנחנו מאוד אוהבים אותם. דוקטור אמציה סמקאי, מנכ"ל סמקאי אסטרטגיה, יושב ראש בצדק עמותה למדיניות יהודית. כלכלית יהודית. אני גם חבר באינטרס שלנו שארגנו את ההפגנה, אז אם אתה רוצה לדבר עם מארגני ההפגנות... אבל אני לא ראיתי אותך בהפגנה. כי אני מאמין בקורונה. אוקיי, בסדר גמור. ואנחנו עם רועי וולף, דוקטורנט, מתי תהיה כבר דוקטור, נו? אני, בדיוק כשדיברתי עם דוקטור אמציה מקודם, שאני מקנה בו על השתי אותיות. דוקטורנט בבר אילן, אתה עוד מעט תקבל, ואנחנו, אתה עוד תופיע פה כדוקטור גם בעזרת השם. אמן, אמן. בואו נתחיל אם אתם רוצים להגיב על מה שאמרתי, אמציה, אתה בתור חלק ממארגני ההפגנה הזאת? תשמע, בסוף אנחנו יודעים שהמלחמה האמיתית שלנו, של הימין הכלכלי, זה לא לשכנע את הפוליטיקאים להתנהג נכון, אלא לשכנע את הציבור להתנהג נכון, כלומר, לשדר את הלחץ לפוליטיקאי. בסוף פוליטיקאי, כשהוא מחליט איך הוא מצביע בכנסת, זה תמונת ראי של הציבור. ואם חבר הכנסת לא מאמין שזה יקנה לו נקודות, שהצבעה נגד ההסתדרות תקנה לו נקודות בציבור, הוא לא יצביע נגד ההסתדרות. זה פשוט לא יעשה את זה, זה התאבדות פוליטית. אתה טוען שה... ולכן אני לא מבקש, אני רוצה שחברי הכנסת יגיעו להפגנות, אני רוצה שזה יהיה תנועה ציבורית שמבינים מה באמת צריך לשנות במדינת ישראל. היה לי בדיוק את השיחה הזאת היום עם הספר שלי, רצתי להסתפר מהר לפני שסוגרים את המדינה, והוא אמר לי, מה ולמה בתי החולים ככה? ואמרתי לו, בסוף הכל מתנקז להסתדרות. איך שלא תפרק את זה, הכל מתנקז להסתדרות. הוא אומר לי, אותי זה לא מעניין, אותי כאזרח זה לא מעניין. ואז האמירה היא כזאת, ברגע שאותך זה לא מעניין, ואתה מפעיל לחץ על הפוליטיקאי, פוליטיקאי מסתכל 4 שנים. זה הטווח שלו. ב4 שנים אי אפשר לשנות כלום. 4 שנים, אתה מה זה אופטימי? אתה כל כך אופטימי 4 שנים, אבל... כן, אני מדבר לעוד 2 קדנציות. כן, כן. אז זה הטווח שהוא מסתכל עליו. ב4 שנים אי אפשר לשנות שום דבר. ניסו, כאילו מחירי הדיור, זה נושא שמאוד חם, יצאו להפגנות. בסוף הפוליטיקאי מסתכל איך הוא עושה לעצמו שקט, או איך הוא גונב קרדיט.
בשנה, שנתיים, שלוש שנים הקרובות... מה הציבור צריך לעשות? אני איתך, איך הציבור צריך לשדר את זה לפוליטיקאים? איך? הציבור צריך קודם כל ללמוד, קודם כל להבין. יש פה עלות של האינפורמציה, הציבור צריך להיות מוכן לשלם את העלות של האינפורמציה ולהבין מהם המהלכים הנכונים שבאמת יזיזו משהו במדינה, לא בשנה הקרובה בשביל זה אנחנו פה ותכף נדבר על זה, אבל אחר כך איך הציבור משדר את זה? מה, הולך להפגנות בהמוניו? ברגע שהציבור מבין... הוא לא יעניש אותם, אתה יודע, זה רק פריימריז בליכוד, זה חברי הליכוד, ויש להם... אתה יודע, בליכוד למשל יש... רגע, שנייה, שנייה, רגע, רגע, שנייה. בליכוד יש הרי המון קבוצות לחץ מהמון כיוונים, וחבר כנסת צריך להתמודד עם כל כך הרבה קבוצות לחץ. כל אחד נכנע לקבוצת הלחץ שלו, יש אולי שלושה חברי כנסת בליכוד שנכנעים לקבוצת הלחץ של הליברלים, וזהו, מה הציבור יכול לעשות? אבל הנה עובדה. שבשנים האחרונות יותר ויותר חברי כנסת ליברליים נכנסו גם לליכוד וגם למקומות אחרים, ויותר מזה, אני באופן אישי, בתור מי שיושב עם חברי הכנסת האלה הרבה פעמים, גם בליכוד, גם בבית היהודי ובמפלגות אחרות, אתה רואה לאט לאט שהשיח מתחיל להשתנות. לאט לאט, פתאום אותו פוליטיקאי שלפני כן לא הייתה לו דעה מגובשת, מבין לאן צריכה הדעה שלו ללכת, לאיזה כיוון. וזה מגיע רק באמצעות הלחץ הציבורי הזה, באמצעות מאמרים בעיתונים, באמצעות הפידבקים בפייסבוק ובטוויטר, באמצעות הפגנות. בסופו של דבר, זה מה שמשפיע על הציבור, זה מה שמשפיע אחר כך על חברי המרכז שבוחרים. אם אני לוקח, אבל רגע, אתה יודע, לא את העניין הכלכלי, אלא אפילו עניין משפטי, גם ראית, מביאים החלטות של ועדות חקירה בנושא ניגוד העניינים של שופטי בית המשפט העליון, ובסוף חברי הכנסת של הליכוד מצביעים כאיש אחד נגד בגלל כל מיני תירוצים, אבל מפילים את העניין עוד ועוד. אני לא אופטימי כמוך, אבל אני זורם איתך, אני חושב שאולי צריך לבוא איזה מישהו חזק כמו ישראל קץ, אתה יודע, שבא ואומר, אני לא מעניין אותי כלום, יש לי מדיניות, אני מאמין במשהו, ולא יודע, אבל תשמע... אני לא רואה, אני רואה שישראל קץ בינתיים מחכה עם ההחלטה להביא את הקיצוצון הקטנצ'יק הזה של המגזר הציבורי, שזה באמת בדיחה. כן, אבל דברים אחרים הוא עשה. הוא עשה כמה צעדים של שר אוצר ימני שלפניו עוד לא עשו. אפשר, יש לנו את כל השידור לדון בזה, אני מניח. את כל השידור, אבל כן. אבל רק בנקודה הזאת, ההבדל בינינו זה פשוט הציפייה מבחינת טווחי זמן. אני מסתכל על הטווח הזמן הארוך. אני לא מאמין בפתרונות של זבנג וגמרנו, זה לא קורה הדברים האלה. יאללה, אני איתך. רואי, רצית? כן, אני איתך. רק משהו רואי, חשוב, אתה משהו, הבאת כן. את הנקודה של חבר הכנסת הלוי, עמית הלוי, רואי, הוא נכנס לכנסת בחוק הנורווגי, ואני כן. רוצה פה כעיקרון להגן עליו. אם הוא בטעות יעשה איזושהי הצבעה, כביכול, שלא הקואליציה אוהבת, הוא מפוטר ממקום עבודתו. הוא לא חבר כנסת רגיל שאומרים לו, אדוני, אתה מפוטר, והוא לא יכול ללכת לשום מקום. יש כמה חברי כנסת כאלה, גם מכחול לבן, שכל הצבעה שלהם, אם בטעות יעשו משהו נגד הקואליציה, אז אני אומר לזכותו, הוא לפחות אמר לך את האמת. אם הוא היה באמת פוליטיקאי עד הסוף, הוא אמר לך, תשמע, כשזה יבוא, אני אקרא בדיוק, אני מחשוב, או בקיצור, אני אלך לשירותים. לא, אם הוא היה פוליטיקאי באמת, הוא היה אמר לך, בוודאי שאני אצביע, ואחר כך כשזה מגיע לך, אז הוא היה מסביר לך. יש פה בעיה של חבר כנסת שאתה פונה, הם נמצאים בכוכבית בתוך הכנסת. הגנת עליו, הגנת עליו. יפה, אגב, אני אמרתי את השם שלו, כי זה היה בשידור. כל מה שדיברתי עכשיו היה בשידור, אז הרגשתי בנוח להגיד את זה. חבר כנסת שהגיש מצע, וגם חלק מהמצעים הכלכליים של מפלגה שהייתה בשידור. שלטון, והגיש אותו דבר, וכל מפלגה שכרגע הייתה בשלטון, הצביעה פשוט נגד, ואז הוא פשוט הקריא להם את החוק, שהוא יקריא את זה, הוא יציג את זה מהמצע שלהם, הם פשוט מצביעים, יש מישהו מרכז בקואליציה, הייתי הרבה שנים בכנסת. מי היה נגד. חבר הכנסת ומה היה העניין? חבר הכנסת פרופסור אריה אלדד, כשהוא היה באיחוד הלאומי, והוא באופוזיציה, הוא יציג את המצע של הליכוד, מילה במילה, הגיש את זה כצעד כוח. חוק, הליכוד היה אז בקואליציה, כולם הצביעו נגד, ואז הוא הקריא, אני העתקתי את המצע שלכם, פשוט אף אחד לא, ויש מישהו מאחור שצעק נגד. אז לצערי רב, אני רואה את זה מול העיניים, הם פשוט הצביעו, מה, ירושלים ככה, היו כל מיני דברים כלכליים גם, שפשוט הועתקו מילה במילה, כי אני זוכר, כי אני עשיתי copy-paste למצע, והעתקתי את זה להצעת חוק. אבל שוב, השאלה הזאת תשאר בזה שחברי הכנסת לא מעמיקים, לא במצע שלהם ולא בכלל, במה צריך להיות המצע, למה הם לא מעמיקים? כי הם יודעים שאת הציבור זה לא מעניין, כי הציבור גם לא קורא את המצע. נכון, כמה אנשים קוראו את המצע הכלכלי? של כל מפלגה, ואמרו, אני אצביע לו. אגב... ושלא דוקטורים לכלכלה. אגב, זה לא רק שאתה... אגב, גם אני קראתי כמה מצעים, אבל נראה שאנחנו נורא בודדים בעניין הזה. אגב, זה לא רק עניין של מה מעניין את הציבור, אנחנו דיברנו על זה, דיברתי על זה עם רועי באחת התוכניות הקודמות, שלחבר כנסת יש שלושה עוזרים, אחד דובר, אחד עם הפעילים בשטח, עוד אחד לא יודע מה, ולא נשאר זמן לבדוק דברים מקצועיים. אבל בסדר, בואו נעזוב את הנושא.
הנושא הזה. דנו בו, ויש פה כמה גישות. אני חושב שצריך יותר להחמיר איתם, כי אני יותר חסר סבלנות, אתה יותר טווח ארוך, וזה יפה. הייתה מסיבת עיתונאים של העצמאים, ובמסיבת עיתונאים הזאת, עצמאים א' דיברו על סוג של אנרכיה כמעט, על זה שהעצמאים לא ימלאו את החלטות הממשלה. היה צריך להיות פה, אגב, ירון גינדי, נשיא לשכת יועצי המס, שמטעמים של קורונה לא הגיע בסוף, אבל הוא אמר שהוא נגד אנרכיה, והוא יוצא בקריאה לאנשים כן למלא אחר החלטות הממשלה, שזה מה שצריך לעשות. אבל, אמציה, העצמאים, ארגוני העצמאים ככלל רוצים מענקים, והם רוצים את המענקים עכשיו, והם רוצים את המענקים מראש אם יש עוד סגר, ואתה בכלל מתנגד למענקים, נכון? כן. תראה, ברור שכולם רוצים מענקים. אני גם, כשאני מקבל מענקים בתור בעל חברה, אני שמח. זה עושה לי נחמד בלב, זה עוזר לי בהתמודדות הכלכלית היומיומית. אבל בסוף, גם צריך להסתכל על התמונה הכוללת. המענקים האלה מגיעים מאיפשהו. הם מגיעים מתקציב המדינה. תקציב המדינה הייתה אתמול גם מסיבת עיתונאים, לא מסיבת עיתונאים, אבל היה הצגה של הכלכלנית הראשית באוצר, של המצב הכלכלי והתחזית התקציבית. עוד לפני כל המענקים, עוד לפני כל התוכניות הקיימות, יש בור של 61.5 מיליארד שקל בתקציב הקרוב. וזה הולך להיות אותו דבר בשלוש השנים הקרובות. 61, הבנתי 81 מיליארד עד סוף אוגוסט, ועם צפי של... לא, 80 מיליארד עד סוף שנה, נכון. 80 מיליארד זה התוכנית. אני מדבר בלי התוכנית. לא, דיברו על 80... זה מה שמדברים. כן, אני מדבר בלי התוכנית. יש בור, פער בין ההכנסות של הממשלה... בין ההוצאות. להוצאות של הממשלה, של 61.5 מיליארד שקל בתקציב 2021, וכן הלאה... זה עד היום. שוב, זה עד היום. מדברים על 100 מיליארד עד סוף שנה, ו-80 אחוז יחס חוב תוצר, זהו, אלה מספרים. עכשיו, מעבר לזה, יש עוד לפחות 150 מיליארד של כל התוכניות הקיימות. כן, וזה, אני אומר לפחות, כי אני חושב שהערכות של האוצר הן כלפי מטה, מאוד כלפי מטה. בקיצור, מאיפה הדבר הזה יגיע? מאיפה הכסף הזה יגיע? מבתי הדפוס. יפה. זה לא... מבתי הדפוס. בוא נדבר על זה רגע. בוא נדבר על זה רגע. אבל כן. בוא נדבר על זה רגע. השאלה אם אתה מוכן גם לעצור את התשלומי ארנונה, מים, חשמל, לכל העסקים האלה שלא מקבלים את המענקים. מצד אחד... זה אותו דבר, הרי... זה אותו דבר. אבל בוא תגיד שאם אתה לא נותן מענקים, אז תגיד, אני גם עוצר כל תשלום של בעל עסק. אתה אומר לו, מצד אחד אל תעבוד, מצד שני אתה לא מקבל מענקים, מצד שני בוא תשלם בבקשה למדינה. אז רגע, איך אנשים... מה זה לעצור תשלום? אם לא השתמשתי בנכס, בוא תחזיר את הנכס. בסדר, אפשר לדבר על זה. אבל אתה לא יכול לבטל חוזה אבל... של... יש לך חוזים ארוכי טווח. אתה לא יכול להגיד... צריך לשלם, מישהו צריך לשלם ארנונה, גם העירייה מספקת שירותים לאזרחים, מישהו צריך... שוב, זה מעגל, זה מעגל של הרבה מאוד דברים. בסדר גמור. אבל גם אתה, אם אתה רוצה לעצור, תגיד לי... רגע, אז בוא, שנייה, שנייה, שנייה. בוא נלך צעד צעד. אתה אומר, רגע, מענקים ש... לא אמורים לתת מענקים לציבור. עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. לא, לציבור, בוא, שנייה, בוא נעשה הבדלה בין עסקים לבין לעצמאים. הציבור. הציבור צריך לדון איך ומה עוזרים לו, זה נושא אחר לגמרי. אוקיי. לעסקים לא. לעסקים עסקים לא? יכולים לפשוט רגל. בן אדם לא יכול לפשוט רגל, בן אדם פושט אתה רגל. אתה אומר לעסק לא לעזור, אבל לעזור לאנשים, לעזור לבעל העסק? אתה יכול לעזור לבעל העסק, אבל שוב, במדיניות רווחה חכמה, זה כבר עובר לאגף של הרווחה, לא לאגף של העסקים. אבל אם הוא פושט הרגל, יש עוד עובדים איתו, הוא לא לבד בעסק, זה לא עסק שהוא לבד. כן, אבל עובדים. אתה גורם לעוד אנשים לאבד את מקום עבודתם ולהצמיח את הצמיחה של המשק, אילו אתה פשוט סוגר את העסק, אתה אומר, אוקיי, שלא יקבלו מענקים, שלא יקבלו שום דבר. זה גם אנשים, יש פה אנשים, לא רק מספרים, בסופו של דבר. אם העובדים עובדים רק בזכות זה שאתה נתת לו כסף. אז זה בעצם, בוא תשלם לי שאני אזיז את הקוסט מכאן לכאן, וזה מה שאני לא, אעשה. לא, אבל אמרתי, אני אגיד לך משהו. יש לי עבודה. ואתה לא פחדה. אמרתי, אני אגיד לך משהו, שנייה, שנייה, אני אגיד לך משהו, תראה. הגישה שלך שבאה ואומרת, תשמע, עסק צריך לעבוד, ואם העסק לא עובד מסיבה כלשהי, אני לא אמור לקיים אותו נגד, לא יודע, רצון השוק החופשי. אבל יש פה עניין של ברבורים שחורים, של אירוע חד פעמי קיצוני שקורה, שבו, אתה יודע, להרים אחר כך, להקים עסקים חדשים, זה הרבה יותר קשה אולי מאשר לתת להם לשרוד את התקופה הזאת ושימשיכו לעבוד. ואני מדבר על העסקים הטובים שהיו ממשיכים לעבוד והיו ממשיכים להרוויח, אבל קח את אולי, אתה יודע, את האירועים, את התרבות, את כל העסקים האלה שאי אפשר להתווכח שעצרו אותם וזהו. לא איזה עסק שאתה יודע שהיה על קירי תרנגולת ובאה הקורונה והוא נפל ואולי הוא היה נופל עוד חצי שנה אם לא. אז אני מסכים איתך לחלוטין כשמדובר על משהו קצר טווח. אנחנו לא, כבר מזמן לא בטווח קצר.
כן, אם היית מדבר איתי על אפריל-מאי, באפריל-מאי לעזור לאנשים לגשר על התקופה הזאת כדי שהעסק ימשיך לעבוד אחר כך, בסדר. אתה מדבר איתי עכשיו שנה קדימה. מתישהו צריך לגלות את הגמישות הזאת? אתה חושב, אגב, שעזרה לאנשים אחרי שעסקים יקרסו תהיה יותר זולה למדינה מעזרה לעסקים? בהחלט, למה? בגלל שברגע, ואם נבטל את החלט, עוד לא דיברנו על החלט, אבל החלט הוא אחד הדברים שעוצר את זה. אם נבטל את החלט ונבטל את המענקים האלה, השוק מתאים את עצמו. השוק, אם יש לו גמישות, אם אין כל מיני חוקים וכל מיני תמריצים שגורמים לו להיות מקובע, הוא מתאים את עצמו. אם עכשיו לא צריך אולמות אירועים, שאולם האירועים יסתגר, יכול להיות שהמבנה יישאר בינתיים ריק, ויוזכר למשהו, אפילו יישאר ריק לאיזה שנה, ואחר כך מישהו יעשה איתו משהו חדש. העובדים של החברה הזאת שמפעילה את אולם האירועים, בינתיים ינותבו לעשות משהו אחר, שכן יש בו צורך בתקופה הזאת. Okay. ברגע שאתה מחזיק את אולם האירועים בכוח... השאלה אם כל הקטע הזה של השוק החופשי שאנחנו שלושתנו מאמינים בו, עובד גם בתקופה הזאת. אבל אני אשאיר את השאלה הזאת פתוחה, אני רוצה רגע לפנות לרועי. רועי, תגיד לי, אנחנו בעצם אומרים, תדע, כולם אומרים תביאו כסף, תביאו כסף. ראיתי הרי היום הרבה אנשים מצייצים, אגב, בטוויטר. עכשיו הממשלה צריכה להכניס את היד לכיס, וגם אמרו את זה ארגוני עצמאים, ואני אמרתי, חבר'ה, אין לממשלה כיסים. זה הכיסים שלנו, הוא מכניס את היד לכיס שלנו. לא, זה כדי המצר זאת, שמתעצלים אבל... לקטוף את הכסף. אבל בכל זאת, כן. חוץ למשרד האוצר. אבל בכל זאת, בואו נדבר על זה בכל זאת. בארצות הברית מדפיסים כסף. ובארצות הברית הדפיסו כסף ב-2009. נכון. וב-2009 הדפיסו כסף, ומה אנחנו אומרים? למה אסור להדפיס כסף? כי זה מביא אינפלציה. לאינפלציה, הערך של הכסף יורד, ואז בעצם לא עשית כלום, רק נזק, נכון? אבל הנה, הדפיסו כסף ב-2009 בארצות הברית, לא הייתה אינפלציה, בטח לא כזו שמפחדים ממנה, הוציאו את הכלכלה האמריקאית מהבוט של 2008, הכל עבד טוב, עושים את זה עוד פעם בארצות הברית. כשהם הדפיסו כסף, הם קנו את האג"חים בעצם של ארצות הברית, כמו שבעצם, מה שבעצם דונלד טראמפ עושה היום. אבל זה היה לטווח מסוים. זה החזיק כביכול, כל המבטא שאנשים האמינו, הנה, הכל בסדר, כדי להחזיק את האג"חים, להגיד, הכל בסדר, מדפיסים, קונים עוד האג"חים של המדינה, השוק לא קורס, הכל בסדר, וככה אתה לא מרגיש ששוק ההון קורס. אבל בתכלס, יש גבול מסוים שאפשר לעשות את זה. בארצות הברית באמת עשו את זה ב-2009, לתקופה מסוימת. היום, לא אני ולא דוקטור מרציה יכולים להגיד לך שמתי נגמר הסיפור הזה. האם אנחנו צריכים עכשיו להדפיס כסף כל יום, כל יום, כל יום, למשך 3-4 שנים, אתה מתחיל להדליק מדורה, ואתה לא יודע מתי היא תסתה, אין לך סכמה מאיפה אתה עוצר אותה. יודפס פה כסף, זה דבר שהוא לא דבר טוב. לתקופה מסוימת אפשר להגיד, אולי איכשהו מחזיק, אנשים רואים השוק יציב יחסית, אז בסדר, אבל בשלב מסוים, אי אפשר, ואם אתה תמשיך להדפיס כסף, להראות כאילו האג"חים מחזיקים, כאילו האג"חים עושים, בסופו של דבר אתה כבר לא תוכל לשלם על האג"חים האלה, והשוק פשוט, זה יהיה תופעה שהדלקת את האש ואתה לא מצליח לחבות אותה בסופו של דבר. עכשיו, הגירעון בעצם שנוצר היום. בוא תסביר קצת לציבור בבית, מה המשמעות של הגירעון ומה המשמעות של חוב תוצאות. אתה יודע, עכשיו עם גירעון, אגב, זה קטע מדהים, 2018 ו-2019 היה יעד גירעון של 2.9%. ואז רבו על 3.7. רבו על, בדיוק, זה עלה ל-3.7. היום על 14 זה כבר, אנחנו לא מדברים בכלל, זה בקטנה, זה לא... מה המשמעות של זה? תסביר לציבור רגע. בשופו של דבר, כמו משק בית רגיל, יש לך הכנסות, יש לך הוצאות, אמרת, אני אמור להכניס 100, להוציא 100, אוי, אני צריך להוציא 114 השנה. אין לי איך להחזיק. כשדיברו על 2.1%, 3% אמרו, בסדר, עכשיו אני קצת יוציא יותר, השנה הבאה אני טיפה ארוויח מני יוצאים יותר, כי אני בונה על זה שיהיה לי יותר צמיחה השנה הבאה. אני יודע אם תהיה צמיחה השנה הבאה, אף אחד לא יודע. יאמר זכות מדינת ישראל שהיא כלכלה חזקה. למשל, במשבר הבנקים לא קרסנו ב-2008. והיחס חוב תוצר שלנו היה ב-10 שנים האחרונות בין הטובים בעולם. יש איזה מדד שהמציאו אותו עוד 1992, שהוא צריך להיות באזור 60%, אנחנו ממש הגענו לשם. עכשיו הגענו ל-80%, שזה בעצם ה-14% שאנחנו דיברנו, ועוד מינוס של הצמיחה של 6%. אנחנו במצב... אגב, היעד מ-2013 של מדינת ישראל הוא כבר 50%. נכון, היה יעד למרות מתחת לזה. כן. בכלל, דברים שמדהימים יחסית לעולם. התחלנו עם כלכלה חזקה ללא חזק. ספק. אבל בואו נסתכל רגע, מדינת ישראל, זה לא מדינה יחיד. נכון, אנחנו במקום ראשון גם הקורונה, אבל הקורונה היא בכל העולם. זה משפיע על כל העולם בכלכלה. כולם מעלים את יחס חוב התוצר. זה לא משהו שרק אנחנו נמצאנו. לכן אני חושב שכרגע, בימים האלה, אין לנו אלה ברירה לעשות את זה. כן. כאילו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להזרים כסף למשק, ואנחנו חייבים שהמשק יצמח ושהכלכלה תעבוד. אגב, יש פה סוג של משחק, כי שר האוצר אמר ש...
אין סיכון לדירוג האשראי של ישראל, הוא לא הולך לרדת, אבל שוב, יכול להיות שחברות דירוג האשראי רואות את כל העולם בצורה כזו, ואז אומרים, מה, נוריד את כל העולם, נעשה רע, אז... כן, אבל עדיין, חצי אנחנו דקה, להיות, עדיין אנחנו רוצים להיות מעל העולם. חצי אגב, דקה, חצי דקה לכל אחד לתת המלצה לשר האוצר וועדת הקורונה, מה לעשות? כן, אז הפתרון בעצם זה שאמרת שאין ברירה, אלא חייבים להגדיל את היחס חוב תוצר, לא חייבים להגדיל את היחס חוב תוצר, אפשר לעשות קיצוץ מסיבי במגזר הציבורי, לא הקיצוצון צ'יק הקטן, אפשר, אמציה, אפשר, פרקטית אפשר? אפשר. אבל חברי הכנסת לא עושים את זה כי הציבור לא... שאלת מה ההמלצה לחברי הכנסת, זו ההמלצה לחברי הכנסת, תפסו אומץ, תשתו מיץ אומץ תחילו את חוקי החירום של המשק, תבטלו את הכוח של ההסתדרות על השלטר, ותעשו קיצוץ רוחבי של 30% בכל התקנים, לא רק המשכורות, התקנים במגזר הציבורי. תנו לכל מנכ״ל של משרד ממשלתי יד חופשית, בלי חישובים של ותק וכל החישובים שההסתדרות הנחילה לעולם המושחת הזה. ואז פתרת את רוב בעיית הגירעון. איך אנחנו משאירים רק את האנשים החזקים, הטובים, המוכשרים, ומוציאים הביתה את כל מי שלא, כל מי שמאמיס בעצם על המגזר הציבורי. ככה אתה מקטין מאוד את התקציב הממשלתי לשנים הבאות, פותר את בעיית הגירעון, ומאפשר גם להשתמש בכל מיני כלים שיעזרו למשק. אגב, גם המגזר העסקי, גם המגזר העסקי יעבוד הרבה יותר יעיל אם נעשה את זה. אם תוציא את כל מי שמפריע ותשאיר רק את המוכשרים. חצי דקה לך. אני אשמח לכל מה שאתה אמרת, רק שאני מכיר קצת את המדינה ואת הפוליטיקה בקטע הזה, אין שום סיכוי שזה יקרה, באמת הוא מאוד נמוך. מה אני רק בעד להציע שתי המצאות קטנות. אחת, לבצע החלטות. לבצע. אמרת שאתה נותן את ה80 מיליארד, כמה מתוך זה בוצע? רצים מספרים בכל הגזרה. 50%, 60%. תבצע את ההחלטה, תעצרו את הביוקרטיה, לבצע ההחלטות. לא ביצעתם את ההחלטה, דיברנו לעובדי מדינה שלא עושים, אתה מפותר, כאילו, יש החלטה, תבצע אותה. ודבר שני, תפסיקו עם ההחלטות האלה, אנחנו לא צריכים, אנחנו נחמד פה לשבת בתוכנית כל שבוע לדבר על תוכניות, אבל בואו נדבר על תוכנית לעוד 3 שנים ונגמור את הסיפור. בואו פשוט נחשוב טיפה קדימה. עכשיו הגזמת, עוד 3 שנים זה עוד 3 ממשלות. נכון, אבל טיפה לחשוב, גם שהציבור יגיד, וואלה, עכשיו אני מסודר, רק בגימל. ביצוע החלטות, טווח ארוך, ובנוסף אני מוסיף את הדובדבן לקצפת למה שאמרת, קיצוץ בפנסיות התקציביות, זה חיסכון של טריליון שקל. לטווח של לא יודע כמה שנים יש לנו לשלם על זה. טוב, דוקטור אמציה סמכאי, מנכ"ל סמכאי אסטרטגיה ועמותת בצדק למדיניות יהודית, רועי וולף, דוקטורנט בבר אילן, עוד אותו דוקטור זה. מקווה. מקווה שיקשיבו לנו. היו פה דברים מעניינים. תודה רבה לשכם. אנחנו עוברים לתקציב של ערוץ 20, פרסומות, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, ואנחנו לענייני בנייה, בנייה, הקפאות, ואנחנו עם חזי בינה, מנכ"ל קבוצת הוד הבירה. ערב טוב. נכון? ערב טוב. חזי, אתה מספר לי בעצם שיש לנו הקפאת בנייה ביהודה ושומרון, איך קראת לזה? הקפאת תמורת שלום ולא... שלום תמורת שלום? שלום תמורת שלום, אבל קיבלנו הקפאת תמורת שלום, אנחנו... לא מצליחים לגרום למועצת תכנון העליונה, למטה, להתכנס במנהל האזרחי ולצערנו, 5,500 יחידות דיור תקועות כרגע ולא מאושרות ביהודה ושומרון. יש לנו נוהג כבר... לא כל רק 5,000 זה כבר בעיה. 5,500 שמוכנים, שמוכנות כרגע, שעברו את כל הידיים המקצועיות במנהל האזרחי כדי להיכנס למתן תוקף ולהפקדות, כדי להיכנס לביצוע. אנחנו ציפינו ש... כל רבעון יהיה דיונים, ככה זה הנוהג, ככה זה כבר קורה, עוד מימי אובמה זה, היה לנו פעם ברבעון דיונים, מפברואר, פעם אחרונה שהתכנסה המועצת התכנון העליונה, והיחידות תקועות. אבל תשמע, אני אגיד לך, אני יודע שבקורונה, ועדות התכנון בכלל, בכל הארץ, בקושי התכנסו, אישרו נדמה לי 20 או 25 אחוזים מכלל הדירות שאמורים להתחיל לבנות. בהתחלה זה היה בגלל הסגר, אחר כך בגלל הקורונה. יכול להיות שזאת הבעיה ולא הוראה מלמעלה? הלוואי. הלוואי כי דברים כאלה אנחנו יודעים להתמודד. יש לנו ועדות תכנון גם פה בירושלים, גם במחוזי, גם בוועדות הרר של משרד הפנים, שמתנהלות בזום או מתנהלות לפי הכללים של התו הסגול. אנחנו כולנו... יודעים איך זה עובד. בפועל, הבעיה היא לא זאת. בפועל אנחנו מוכנים, הגורמים המקצועיים שם יושבים בהכל חוץ מהוועדות הללו, חוץ מהוועדה הזו,
וההוראה היא הוראה מגבוה. למרות שהפקידים רוצים ועושים את עבודתם במקצועיות, מגבוה לא... אתה יודע שהפקידים רוצים? הפקידים אומרים לך אנחנו רוצים? כן, איך זה עובד? אתה מדבר איתם ומה הם אומרים? תשמע, אנחנו רוצים אבל לא יכולים כי יש הוראה מלמעלה לא לקדם כלום? אנחנו עובדים יום-יום ביחד עם הצוות יועצים שלנו, גם בכל התוכניות שאנחנו מקדמים בטבעות, והצוותים עושים את עבודתם נאמנה. הם צוותים מקצועיים, הם מתכננים, הם אדריכלים, שעושים את העבודה טוב. בפועל, כל עוד לא מופץ סדר יום, אנחנו יודעים שמטה לא מתכנסת, אנחנו מבינים שהיחידות האלה לא יאושרו. אין ספק שההוראה מגבוה, הם לא, אף אחד לא מסתיר את זה, זאת אומרת, זה לא... הם לא טוענים אחרת. איפה אתם בונים ביהודה ושומרון, ואיפה כרגע עוצרים את כרגע כל... תוכניות שנעצרו לנו, זה תוכניות... לי אישית ספציפית בקרני שומרון, שזה במרכז היישוב על קרקע, שהיא עצמה חלקה שלנו וחלקה של הממונה על הרכוש הממשלתי באיו"ש. מה שנקרא קרקע בבעלות יהודית, שאין עליה שום ספק, שום בעיה. שום ספק במרכז היישוב, מאושרת למסחר, בנוי עליה מסחר, כל הטאבה היא לאפשר 27 יחידות מעל 1,300 מסחרי הזה. קרקע שאפילו בגץ לא יוכל להרוס את הבניין? לא. אלא אם כן תשימו איזה אבן אחת לא במקום וכבר יהיה לו תירוץ. זה קרקע במרכז היישוב וקשה יהיה לו למצוא תירוץ. תוכניות נוספות זה 650 יחידות בין שילה לשבות רחל שאנחנו מקדמים. כל התוכניות האלה סך הכל. מה זה בין שילה לשבות רחל? למלות את ההפרש, למלות את ההבדל למשובים סביבים. לאיזה יישוב זה... מונציפלית זה יהיה שייך לשבות רחל. שבות רחל. כן. אלה תוכניות שלנו, אבל כל ההתיישבות באופן רוחבית נפגעת מהסוג של ההקפאה הזאת, ויש לזה השלכות. יש לזה השלכות על כל מחירי הדיור. אם אנחנו רוצים לפתור את בעיית מחירי הדיור במדינת ישראל, המוצר, הדירה באיו"ש זה מוצר תחליפי לדירה בתל אביב ולדירה בירושלים. ולכן גם מחירי הדיור יעלו בכל הארץ, אין מה לעשות. תראה, כשאתה אומר בונים בין שילה לשבות רחל, ואנחנו מכירים את לשם שהוא בעצם יישוב חדש, אבל אתה יודע, אנחנו אומרים תמיד, 40 שנה לא בנו יישוב חדש, חוץ מהיישוב שנבנה כתחליף לאמונה. בעצם בונים יישובים חדשים, אבל עושים אותם כאילו הם שכונות של יישובים קיימים, ואז הם מתפתחים ו... נכון, גם לשם עצמו זה לא יישוב חדש, זה שייך מוניציפלית לעלי זהב. זה יישוב חדש ששייך מוניציפלית לעלי זהב. אפילו שבות רחל עצמה, לא מה שאנחנו בונים, אלא אפילו שבות רחל עצמה, הטאבה שלנו מוגדרת כשילה מערב. גם שם זה לא מוסדר עד הסוף, אבל אין מה לעשות. אנחנו מתמודדים עם דברים ש... שאנשים, שאנחנו עצמנו לא מתמודדים איתם כשאנחנו בונים בירושלים. אמנם זה לוקח המון שנים והתהליכים לא נורמליים, אבל בסופו של דבר בנייה קורית. כשוועדה, שסיימנו את התהליכים, שהפקידים סיימו, זה מגיע לוועדות. פה אתה במקביל לכל הבעיות התכנוניות שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, אנחנו נתקלים גם בבעיות פוליטיות, ואת זה לא יכולת לדעת. בירושלים, ביישובים כמו, במקומות, לא יישובים, במקומות כמו גילו, הר חומה, שכונות כאלה, יש הקפאה היום? כיום ההקפאה הגדולה בירושלים נעשית בגבעת המטוס. זאת אומרת, ששם אנחנו לא נותנים לאפשר את ה... לא נותנים להוציא מכרזים של רשות מקרקעי ישראל, שם. זה גם פוליטי. מעבר לזה, בירושלים בתוך השכונות, הוועדה המחוזית לא... מחליטה לעצמה. אגב, רשות מקרקעי ישראל, תשמע, אנחנו דנים בתוכנית הזאת הרבה, ואני לא אחזור על הדיון הזה, כי באמת הצופים שלנו כבר שמעו את זה, שהדרך היחידה להוריד את מחירי הדיור היא להעלות את ההיצע. אוקיי? יש ביקושים, תעלו את ההיצע. אבל איך מעלים את ההיצע? תשמע, תמיד להעלות את ההיצע. איך בונים יותר? איך בונים יותר? קודם כל, הדבר הראשון שהייתי אומר לרשות מקרקעי ישראל, שתתעסק במחירת דירות בשיווק קרקעות, וזהו. במחירה מלאה, שלא תתעסק בהחכרה שלהם ואז ניהול גננת שלהם. לעבור היום את רמי, בבלי קשר לוועדות התכנוניות, לעבור היום את רמי נהיה סיפור בפני עצמו. עד כדי כך שאפילו השמיים הממשלתיים מתמחר ב-91% קרקע של רמי, ולא ב-100%. לפי השמות שאתה מקבל, מכפילים ב-91%. כי מבינים את הפגיעה ברמי. ואם הפגיעה ברמי שווה 9% לזוגות צעירים, זה מתבטא לדירה ממוצעת ב-150-200 אלף שקל. וזה פגיעה של רמי. לפרק את הגוף הזה? צריך לפרק את הגוף הזה, זה לא אני אמרתי, וזה כבר שנים, שישווק את הקרקעות שלו וייתנו לשוק החופשי להתנהל. הרי בוא נדבר על התוכנית של ליצמן. התוכנית של ליצמן עכשיו
אומרת, אנחנו נעצור את השוק החופשי, נפסיק, נחלק את המדינה לפריפריה, לאזורי ביקוש ולדירות יוקרה, ואנחנו נחליט מה יהיה המחיר. אנחנו, איפה אנחנו? ברוסיה של לפני 50 שנה? אנחנו בברית המועצות, כן. אנחנו מה שליצמן אומר בעצם, אם אני מבין נכון, אתה יודע, עוד אין לנו את התוכנית הגמורה, אבל אם אני מבין נכון, זה במרכז, תבנו מה שאתם רוצים, פה אין בעיה ולא צריך להשפיע על מחירי הדיור. אני אשפיע על מחירי הדיור בפריפריה, ואני אקבע את מחיר הדירה, ואתם תתנהלו במסגרת שאני אקבע. גם בברית המועצות היום לא קובעים את מחיר הדירה ללקוחות, והקבלנים והלקוחות צריכים להתנהל בתוך המסגרת הזאת. מה זה? תראה, התוכנית הזאת בעייתית לא רק בכך, אלא עוד מסיבות נוספות. קודם כל, אנחנו נמצאים בסיטואציה שקרקעות יוגדרו או כפריפריה או כאזורי ביקוש, זה פתח לשחיתות לא נורמלית. אנחנו נמצאים בסיטואציה שזה יעזור בעיקר לציבור הבוחרים שלו. אין לי בעיה עם ציבור הבוחרים שלו. דירות שחרדים יקנו בפריפריה, זה הם יפנו דירות בירושלים או ביישובים אחרים. אבל הבעיה הראשית היא שזה לא מצפל בהיצע, אלא... יש דרך אחרת, אגב, ליצור ביקוש, ליצור לא ביקוש, ליצור היצע לחרדים כמו שהם רוצים, לבנות להם כמו שהם רוצים, באזורים שהם רוצים, והם יבואו לשם, לא צריך להפוך את השוק לקומוניסטי. חגי בין, המנכ״ל, קבוצת הוד הבירה. תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה. ואנחנו עוברים, לאמירויות, נכון? לאמירויות. אנחנו עוברים לאמירויות, ואנחנו עוברים לעורך דין אופיר ברנוי, שחזר אתמול, נכון? בטיסה מהאמירויות. כן. ואתה הקמת בעצם חברה, אתה נורא זריז, כבר הקמת חברה שבעצם אמורה לתת שירותים לישראלים ולאמירטים בהקשר של המסחר בין המדינות, נכון? נכון, אז אנחנו בעצם, מה שאנחנו בעצם זיהינו זה שהולך להיות פה עכשיו פוטנציאל עצום לדברים שהם כבר היו קודם, הם קרו, אי אפשר להסתיר את זה, הישראלים עשו ככה או ככה, אבל ממש ממש בקטנה עסקים עם האמירטים, אבל היום אנחנו נוצר לנו פה הזדמנות שאנחנו יכולים לעשות את הדברים, אנחנו יכולים להיכנס בעצם לעולם חדש שלא ידענו עליו קודם, ולעשות את זה דרך הדלת הראשית, שזה שער כניסה בעצם, אם אתה פעם אחת שאתה נכנסת לאמירויות, נכנסת לדובאי, אז בעצם פתחת את כל השער למדינות המפרץ, לעולם הערבי בכלל, ואפילו לאפריקה שיש מסחר ער, גם במוצרי צריכה, אבל גם בטכנולוגיות, בין האמירויות לבין אפריקה. כמו שדובאי לא רק דובאי, היא שער בכלל... דובאי בהחלט לא רק דובאי, דובאי מדהימה, אבל היא בהחלט שער כניסה לכל העולם הערבי, ולדברים שאנחנו לא הכרנו אותם ולא ראינו אותם קודם. תגיד, הם באמת אוהבים אותנו כל כך? כן. כן? כן. אוהבים את הישראלים? כן. ההרגשה היא שהם מחכים לזה, מצפים לזה, הם קיבלו אותנו בזרועות פתוחות, עשו לנו שם כבוד מלכים, ואתה רואה שהם רוצים את זה. הם יודעים שהם יכולים, זה נכון, הם נורא חוששים מהתדמית שקצת אנחנו פה יצרנו להם, שהם באים עם הכסף ואנחנו באים עם, עם המוח. אז כמה אנחנו יודעים לעשות את הדברים האלה? אז אני חייב לבוא ולשים פה את הדברים על השולחן. אנחנו באים עם המוח, אבל גם להם לא חסר בכלל מוח. יש להם שם כישרונות, יש להם שם ניסוחיות שמתמחות דווקא בכל הנושא של ההשכלה הגבוהה. הם משקיעים המון בהשכלה הגבוהה, ובגלל שהם לא רוצים היום להסתמך רק על הנפט, אז הם משקיעים המון בטכנולוגיה, ואתה יכול לראות שם הרבה מאוד סטארט-אפים, חברות טכנולוגיה, חברות פינטק, יש שם מרכזים כן. אדירים של זאת, פינטק. מה אנחנו יכולים להציע להם? תראה, אנחנו רואים הרי, אני רואה, אני לא יודע אם כולם רואים, אבל אני רואה, כל חבר שני שלי כבר עושה עסקים עם האמירויות. בדיבורים, אתה יודע, לא עושה עסקים, אבל הוא כבר הוציא את הכסף בבנק על חשבון הכספים שהוא יקבל. מה באמת אנחנו יכולים להציע להם? בשוך הסערה אנחנו נראה באמת מה אמיתי ומה לא אמיתי. אבל אם אתה עושה את הדברים נכון, ההזדמנויות שם הן רבות, ולא רק בעסקים עצמם, גם מדיניות המס שלהם היא נורא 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 נוחה. לצורך העניין, אין בכלל מס בנסיכויות, יש מע"מ של 5%, אבל הסף כניסה לשם, לחברות ישראליות, הוא יהיה סף כניסה גבוה. כי זה לא שאתה הולך לשם מחר בבוקר ומקים חברה. זה ממש לא ככה. יש הרבה מאוד סוגים של חברות. יש חברה שהיא במיינלנד, שהיא חברה שאם אתה רוצה לעבוד עם הממשל, אתה חייב שיהיה לך שם שותף מקומי. על מנת שתהיה לך שם חברה, אתה צריך ש-51% מהחברה
תוחזק על ידי שותף מקומי, שצריך לדעת בדיוק איך אתה עושה את זה, על מנת שבסוף אתה לא תקים שם חברה ואתה תישאר בלי כלום. מצד שני, יש שם הרבה מאוד פרי זונים, שאלה מקומות שהם דדיקייטד לעסקים ספציפיים. יש פרי זון לפינטק ולפייננס, יש פרי זון לטכנולוגיה, הייטק. פרי זון זה מקום שבו יש 0% מס. זה מקום... זה מקום שיש שם 0% מס, אבל זה מקום שאתה כחברה, כהתאגדות, יכול להחזיק ב-100% מהמניות, בלי הצורך שיהיה לך שותף מקומי איתך. יש לכם יש חברה בפריזון או במקום אחר? יש לכם שותף מקומי בעצם? יש לנו שותף מקומי, אבל כרגע את החברה היא בפריזון, מהסיבות שלנו. אוקיי, לא ניכנס לזה, אבל... אבל יש לזה גם פתרונות לכל הנושא של ה... שותף של ה-51%, אפשר להגן את זה, ואם מאגנים את זה כמו שצריך, אז אתה יכול בסוף להישאר עם הרווחים, אתה יכול להגן את זה שמחר בבוקר לא יבואו ויקחו את זה, משפטית אני מדבר, כמובן, זה דבר שהוא מאוד מקובל, אבל אלו דברים שהם עולים כסף, ובגלל זה יהיה נורא קשה לחברות סטארט-אפ מתחילות, שהפרוטה לא כל כך מצויה בכיסם, והם מתקשים ככה ניהול היומיומי, בתזרים היומיומי, יהיה להם קשה להקים שם חברות, ושם בדיוק אנחנו נמצאים. לנו יש את אנשי המקצוע, באמת מהשורה הראשונה. אופיר, מה אתה מחפש? מה אתה מחפש פה בארץ? איזה עסקים אתה מחפש פה בארץ? איזה תחומים אתה מחפש פה בארץ, שאתה יודע שיכול להיות להם שם יתרון באמירויות? כל נושא החדשנות, אם זה מבחינת בינה מלאכותית, ה-AI, אם זה מבחינת החקלאות, יש שם צורך אדיר בכל הנושא של האינוביישן לחקלאות, בכל הנושא של המינונים של הדישון ושל המים והחממות, ואיך החממות עובדות ומה הן עושות. אנרגיה סולארית, זה קר נרחב שהפוטנציאל שם הוא עצום. שוב, זה לא פשוט, בגלל שרק לאחרונה דובאי ואבו דאבי הם היחידות מבין 7 הנסיכויות שאישרו להתחיל בכלל לדבר על נושא של אנרגיה סולארית. למה? בגלל שאומנם אנחנו אמרנו שמיסים, המס שם הוא אפס, אבל את המס אתה משלם בדרכים אחרות. כל אישור שאתה צריך עולה שם כסף. להקים חברה, להחזיק חברה, לקבל רישיון על מנת שאתה תוכל להפעיל את החברה שלך, הוא יכול להגיע לעשרות אלפי דולרים בשנה. כל שנה צריך לחדש את זה, ויזות שהייה, ויזות לעובדים, תושבות, כן. כל דבר זה כסף. אגב, איך הגעתי אליכם? קראתי בגלובס על כל הנושא של הכשרות בבתי המלון. כן. שולחים להפוך את בתי המלון להקשרים, זאת אומרת, חלק מהמטבח או להביא ארוחות כשרות, כדי לקדם את פני הלקוחות הישראלים בחגים, ואז אתם הוזכרתם שם בחברה שלכם בכתבה, יש סיכוי לסוכות נחלים לשווק שם סוכות? אם כבר אוכל כשר, סוכות, חגים, יאללה, בואו תקימו סוכות. זו שאלה טובה. אני בהחלט יהיו שם סוכות, כן? יהיו שם סוכות? אולי לא השנה, שנה הבאה, אבל ודאי שזה פשוט קורה, כן? אתה נמצא שם, אתה הולך שם ואתה רואה את הדברים שהם קורים. אתה רואה כמה הם יוצאים מגדרם בשביל לקבל אותנו ולקבל אותנו באהבה. כמו שאני אומר לכל החברים שלי, החוכמה זה שאנחנו נוכל לשמור על זה, שהם באמת ייהנו מאיתנו ואנחנו נוכל ליהנות מהם, ולא חלילה ההפך. מדהים. טוב, שאלו אותי באוזניה אם מחפשים שם במאים, אז אני לא יודע, אם הם מחפשים שם במאים, אז... אנחנו נבדוק את הנקודה הזו. כשתצא, אז בטח... תודה רבה, אופיר ברנוי, עורך דין, מנכ"ל ממקימי בעצם... Emirates Israel Investment Group, נכון? נכון מאוד. יאללה, שיהיה המון בהצלחה, ותביאו גם כסף לפה. תודה רבה, יהיה קצת קשה, הם קצת חוששים, כן? אבל זה יהיה. חבר'ה, זה לא כזה קל, לא כל אחד יכול ללכת ומיד לעשות עסקים. אל תוציאו כסף לפני שקיבלתם מהאמירויות כסף, בסדר? אל תוציאו על חשבון. תודה רבה. אופיר ברנוי, תודה רבה. ואנחנו עוברים אליך, עדי דרור, נכון? סמנכ"ל בלייטהאוס פמילי אופיס, שזה בעצם חברת השקעות. פמילי אופיס זה חברת השקעות שנותנת שירותים למשקיעים מאוד עשירים, נכון? נכון. אנחנו מטפלים במשפחות עושר, כן. בהון שלהם, בכל הצד הפיננסי. ואתם צריכים להיות היום בעצם חברה שעוסקת ברכבות ערים, לא בשוק ההון. אנחנו מדברים גם, פה על רכבת ערים מטורפת בארצות הברית. 2020 אנחנו מדברים על רכבת ערים לא רק בארצות הברית, אנחנו מדברים על רכבת ערים בכל העולם. נכון. גם בארץ, גם באירופה, אבל בארצות הברית איך היא מפחידה?
בארצות הברית הריקאברי בארצות הברית היה הגבוה ביותר, ההתאוששות הייתה מהירה, חדה, כמו שהנפילה הייתה מאוד מאוד חדה. בוא נתחיל ככה, נספר לצופים שלנו, תן לנו ככה אינדיקציה, מה עשו השווקים ככה מתחילת השנה עד היום ובשבוע האחרון? אז ככה, אם אנחנו מדברים על הארץ, אז בארץ יש באמת, גם בארץ יש שונות, אם אנחנו מדברים על מדד תל אביב 125, הוא ירד כ-17% מתחילת שנה, החודש שהוא חודש פחות טוב, אחרי יולי-אוגוסט שהיו מאוד מאוד חיוביים, הגיע החודש הזה שהוא חודש פחות טוב, כי אנחנו רואים שההדבקה מתגברת והחשש מסגר נוסף עולה, אז השווקים מגיבים לזה. אז החודש היו ירידות של כ-5-6% במדדים. אותו כנל גם באירופה וגם בארצות הברית. בארצות הברית אנחנו מדברים על תשואה חיובית ב-S&P של כ-6%. הנאסדק טס מעל 20% מתחילת שנה, 24%. החודש כמובן אנחנו מדברים על ירידות שיש בשווקים, וכן, כמו שאתה אומר, רכבת הרים, תנודתיות ועצבנות משווקים. הנאסדק טס למרות הקורונה 24% מתחילת שנה, ירד 10% עד לפני יומיים, עכשיו עולה, היום הוא גם עולה בינתיים. נכון. אתמול והיום הוא בהתאוששות. נכון. באמת רכבת הרים. אבל תשמע, כשאנחנו מסתכלים על השוק האמריקאי, אז יש לנו בעצם, זה לא שהשוק האמריקאי מנותק מהקורונה. לא. הטכנולוגיה, מניות הטכנולוגיה עלו המון, אבל יש סקטורים אחרים שירדו, נכון? נכון. אם אפשר לראות את מה ש... יש לנו עוד מעט, אולי נראה את זה, אבל... כן, אנחנו יכולים לראות שהטכנולוגיה... בוא תגיד לנו בינתיים. אנחנו יכולים לראות שהטכנולוגיה בעצם עלתה כ-28% מתחילת השנה, ותרמה בעצם למדד, היא לבדה, סקטור הטכנולוגי, כ-6.5%. זאת אומרת, כל העלייה של מדד ה-S&P 500 מוסבר בסקטור הזה, במניות הטכנולוגיה. מה הסקטור שירד הכי הרבה? הסקטור שירד ונפגע הכי הרבה זה כמובן האנרגיה, שירד כ-42%, והפיננסים, אוקיי? ואותו כנל בארץ. עכשיו, בארצות הברית המשקל הגדול במדד ה-S&P 500 הוא לחברות הטכנולוגיה וחברות הבריאות, שגם הם עלו וקיבלו ביקושים והיו עליות מחירים. לעומת זאת, בארץ הסקטורים המרכזיים במדד תל אביב 125 הם בעצם סקטור הנדלן וסקטור הפיננסים, שאלה שני סקטורים שבעצם חטפו וירדו. זאת אומרת, הבורסה האמריקאית כן הפנימה את הקורונה, אבל רק בסקטורים מסוימים, לא בכולם. אנחנו מזהים שינוי ברור בטעמים של המשקיעים, הקורונה האיצה את התהליכים, ומה שעשו זה פשוט הלכו מהכלכלה הישנה לכלכלה החדשה במהירות C. זאת אומרת, מכרו אנרגיה ישנה וקנו אנרגיה חדשה, מכרו פיננסים, קנו טכנולוגיה, זה הטרנד וזה מה שקרה בשווקים. עכשיו בוא נדבר רגע על טכנולוגיה, כי אתה יודע, אנחנו שומעים אפל עם 2 טריליון דולר שווי, שזה נשמע הזוי. נכון. וטסלה גם עם איזה שווי מטורף. טסלה עם שווי של 1.6 טריליון. ספר קצת מה קורה בטסלה. אנשים שומעים טסלה, אבל לא מבינים כל כך. מה קורה שם? אז טסלה של אילון מאסק, שרוצה בעצם להשתיל לנו עכשיו גם שבב במוח, הוא הביא את החברה והטירוף סביב טסלה, הביא את החברה לשווים שלי אפילו קשה להסביר אותם, באזור ה-400 מיליארד דולר, עם מכפיל רווח של 115, מכפיל מכירות של 10. באמת קשה מאוד להסביר את זה, אבל the trend is your friend, כמו שאומרים. כן. טוב, יש לנו את הטבלה, אנחנו אולי נראה רגע את הטבלה. הנה הטבלה שלנו. כן, אז כמו ש... כן, אפשר לראות פה באמת שסקטור האנרגיה ירד ב-40%. כן, מעל 40%. ופיננסים ירדו, סקטור הנדלן ירד, תשתיות ירד, תעשייה ירד. זאת אומרת, נכון. כן, יש לנו ב... יש שונות, יש שונות, ואם אנחנו מנקים את החברות הגדולות, את אמזון, שהיא אמזון לבדה, היא באזור ה-25% מסקטור, מהסקטור שהיא נמצאת, כן. אם אנחנו מנטרלים את זה, אז אנחנו רואים באמת שה... המדדים מתפקדים הרבה פחות טוב, אוקיי? כן. הרבה בזכות המניות הטכנולוגיה הגדולות, מגיע התפקוד, מגיע כביכול התפקוד הטוב של השווקים. כן. תגיד לי, אופיר, אפשר לשכנע את האמירטים להשקיע בבורסה בתל אביב? נראה לי שהכסף שלהם יעזור פה. יהיה הרבה יותר קל לשכנע אותם להשקיע בבורסה בתל אביב, מאשר להשקיע בחברות פרטיות כאלה ואחרות, בטח בשלב ה...
בשלב הראשון. שאלת אותי מקודם מה אנחנו מחפשים פה בעצם. כמובן שכל חברה שהיא מרגישה שיש לה מוצר, שהיא בדרך למוצר, או יש לה מוצר שהוא יכול להתאים, אז בהחלט יכול להתאים לנו. כרגע החברות גם מגיעות אלינו בעצמם, יש ממש התלהבות חסרת תקדים בכל הנושא הזה, ואנחנו מקווים בעזרת השם שאנחנו באמת נצליח עם זה. כן. אגב, חזי, אמרו לי שהאמירתים מחפשים נדלן בכל העולם, ויש להם חברות השקעות שמחפשות נדלן בכל העולם, ושזה צפוי להשפיע גם על שוק הנדלן בישראל. אתה מכיר את זה? זו הייתה המטרה של הקמת רשות מקרקעי ישראל מראש, כדי שלא יבוא איזה שייח סעודי ויקנה את המדינה. כאילו אפשר לקנות את המדינה, וכאילו אם הוא קנה את המדינה, לאן הוא ייקח אותה? כן. אז זו הייתה המטרה מראש, אבל כמו שאנחנו מבינים, גם לא משנה מי יגיע ולא משנה מה הוא יקנה, בסופו של דבר יגורו שם ישראלים, ואנחנו כמובן... אתה לא חושש מזה, לא. אבל קניונים וכאלה, זאת אומרת, הם לא יקנו, הרי יקנו דירות להשכרה, או קניונים וחנויות ועסקים ובנייני משרדים ו... החשש היה חשש לצוויון היהודי של מדינת ישראל. כן. אז לכן רצו לשמור את זה בהחכרה מרשות מקרקעי ישראל. אבל גם אם יהיה איזשהו קניון שהוא בבעלות כזו או אחרת, זה לא משנה, הצרכנים והקיבונאים יהיו ישראלים. אנחנו מה? תנובה... אנחנו לא אוכלים קוטג' סיני, אנחנו אוכלים קוטג' ישראלי, כן. למרות הבעלות. כן. טוב, תראו, אתם אחרי הפרסומות תשבו שלושתכם ותתחברו כבר נדלן, שוק ההון ואמירויות. חברים יקרים, עדי דרור, סמנכ"ל לייטהאוס פמילי אופיס, עורך דין אופיר ברנוי, אמירויות ישראל אינבסטמנט, וחזי... בינה. חזי בינה. תודה רבה לשלושתכם שהייתם פה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נהיה פה גם בשבוע הבא בשעה 6. אחרינו ליטל שמש בכיכר הבימה וחדשות עם שרה בק. להתראות.